מצלמה קולטת אוטומטית את הקרטון ומציגה גם במסך ליד וגם בתוכנה את הקרטון הנוכחי. ברגע ההנחה המצלמה קולטת ומיד מציגה את הנתונים אורך, רוחב וגובה. הנתונים נשמרים גם במסך האופרטור וגם באפליקציה שמותקנת במחשב. התוכנה גם מייצרת קובץ אקסל עם כל סריקת הנתונים. זה התצוגה במחשב, באפליקציה. מפה ניתן גם להגדיר הגדרות ושינויים, כל מה שקשור להגדרות המכשיר. אמרתי לדעת, תעשה לנו זימון המכשיר יכול גם להגיע עם משקל, אם שמים לו משקל מתחת למצלמה, הוא יכול גם לאסוף, להעביר נתונים של משקל.